החזירים האלה ממשיכים לענות אותי בזה, לענתם, והתיישתי מהטלפון הזה, אי אפשר לעשות בו כלום, אי אפשר להשתמש בו כלום. הכל בו עלו וקושל לחלוטין, תוצרת ישראלית יהודית מוחלטת עם שגיאות כתיב, שום דבר אי אפשר לעשות בו, אני לא אעשה כל דבר 4-5 פעמים, ויחכה כל דבר 4-5 שעות, וכל היום יהיה מחובר למתן עם כבל. כן, אז נתפטר ממנו כמה שיותר מהר, גם שנשאר בלי טלפון בכלל, עד שיהיה משהו אחר, ימח שמם ושם זכרם, והשעה 4:23, הוא עדיין מחכה שארבע סרטונים שעשיתי מהבוקר יעלו באינטרנט, שזה המקסימום מהירות של חברת פרטנר, והמקסימום תשלום החזירים לחזירות האלה, שכל דבר לוקח 10 שעות. והשעה 4:24, 14, אני לא מחליף חברה בגלל שהתשלום אני מבצע דרך אמא שלי, ואין לה כוח כל פעם להתקשר וזה וזה וכל הסיפורים האלה. יש לי ויזה ניתן שיש עליו קצת כסף, איזה 500-600 שקל, אז אני אבדוק עם חברת פלאפון או שאני אקנה כרטיסים של חברה אחרת. זה אני לא רוצה להשתמש במזבלה של חברות פרטנר החזירים האלה, הם חסמו אותי שאני אקשר אליהם, אז זה עושה טיק וזה מתנתק, אני לא יכול להתקשר אליהם להגיד שהאינטרנט מנותק. המזבלות האלה והאנטנה של 4G נמצאת פה במרחק של 2 קילומטר בדיוק. החזירים לחזירות האלה, יימח שמם ושם זכרם.